נמצאים עכשיו בימים של ספירת העומר, ובימים הללו אנחנו קונים מידות, משתדלים לקנות מידות טובות כדי לעבוד את השם, וקוראים פרקי אבות. פרקי אבות למעשה זה סדר שנתנו לנו רבותינו איך אדם יהודי צריך להיראות, איך אמור להיראות בן של מלך. הרי כל בן מלך לומד תכסיסי מלכות, גינוני מלכות, איך אוכלים, איך הולכים, איך יושבים. כל ישראל בני מלכים הם. ולכן אנחנו צריכים ללמוד את הדברים הללו. כל המלכים סתם מלכי האדמה. אנחנו בנף של מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. הם בנים של מלך שהם כאן מחר בקבר, וכל הגינונים הללו הם כבוד מלכות דערה, מלכות של הארץ. אבל מלכות הדרכיה, בנים של מלך, מלכי המלכים, רבותיי, תחשבו על זה, תחשבו על זה. היום בא אליך, אומר לך אחד, אני הבן של, אני יודע מה, איזה אחד משועי ארץ, בן של איזה מיליארדר אחד, בן של איזה, אני יודע מה, אחד בא אליך, אומר לך עכשיו, אני הבן של ג'ו ביידן, מיידן, אני יודע מה, בלבולי מוח, ואתה, וואו, אתה אומר. הלו, אתה הבן של הקדוש ברוך הוא, תחשבו על זה. עוד אנחנו אומרים את זה בפה, נחשוב לעומק מה אנחנו שווים. אבל כדי להיות בן מלך, צריך להתנהג גם כמו בן של מלך. לא רק להיות בן מלך, כי בן מלך שלא מתנהג כמו בן מלך, הוא מבזה את המלכות. הוא מבזה את המלכות. ולכן, בשבת כשקראנו, קראנו שהעולם עומד על שלושה דברים, הוא עומד על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. צריכים לדעת, לכאורה, כשאנחנו מדברים פרקי אבות, ופרקי אבות מטרתה ועניינה הוא מידות, מה עכשיו קשור תורה? תורה זה מידות? ועל העבודה, עבודת הקורבנות זה מידות? גמילות חסדים אני מבין זה מידות. שלושה דברים, אתה בא לדבר איתי פה לא סתם, אתה בא להגיד לי דבר שאמור לבנות לי את האופי שלי. מה העניין שהזכירו פה על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים? אלא רבותיי צריכים לדעת שזה יסוד, ודאי. שגם אם אדם יעבוד על המידות שלו, וינסה לעבוד, וזה יהיה בלי תורה, אין איזה ערך. זה לא יחזיק מעמד במציאות. הכוח שנתן הקדוש ברוך הוא להתגבר על היצר הרע, כמו שהגמרא בבבא בתרא אומרת, בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורה תבלין. היצר הרע הוא מושך את האדם למידות רעות, מי מכופף אותו לכיוון השני, זה רק דרך תורה. בלי תורה לא שייך שאדם יגיע למידות טובות. התורה היא מכופפת. הלא כל דברי כאש נאום אדוני יוכפתי שיפוצה צלע. מה זה אש? אם אני רוצה לכופף ברזל, קשה, נכון? שם אש תחתיו, ברזל מתרכך. טק, טק. הרמב״ם אומר, הרמב״ם אומר, בתשעה, בהקדמתו למשניות, הרמב״ם כותב, שאדם צריך לדעת שכל המידות הן טובות, גם ברעות, רק צריך לדעת להשתמש בהן בקו האמצעי. אומר הרמב״ם, איך עושים את זה? תקשיבו טוב. אומר הרמב״ם, כמו ברזל, שכשהברזל מכופף לצד אחד, אם אני אביא אותו לאמצע, הוא לא יגיע לאמצע. מה אני עושה כדי להביא אותו לאמצע? אני אביא אותו עד לקצה האחרון, טק, הוא מתיישר, נכון? הרמב״ם זה בדיוק האדם. צריך ללכת בהתחלה כשאני רוצה לשבור, לתקן מידה עד לקצה האחרון של המידה, להתרחק לגמרי מהקנאה, להתרחק לגמרי מהתאווה, ואז לבוא לקו האמצעי השלם. ככה. זאת אומרת, רבותיי, שאנחנו צריכים לכופף ברזל. מה יכול, רבותיי, לתת כוח לכופף ברזל? זו האש. שמת את הברזל תחת האש, הברזל מתרכך, אפשר לכופף. אז התורה, רבותיי, היא אמצעי כדי להגיע למידות. כל מי שלא לומד תורה נקרא נזוף, שנאמר נזף זהב ואף חזיר. האדם הזה נקרא נזוף, האדם הזה הוא לא מוכשר לתקן מידות. האדם הזה הוא רחוק מהמידות הטובות. כי התורה, כל דרכי הדרכי נועם, דרכי הדרכי נועם יכולים לתיבתי השלום. תסתכלו על דיני התורה, משפטי אדוני אמת צדיקו יחדיו, תראו את פרשת פריקה וטעינה של כי תראה שור חמור, שור שונחה רובץ תחת מסעו, חדלת מעזוב לא עזוב, תעזוב עמו. תראו כל משפטי התורה כמה הם משפטי חסד, משפטי אהבה, משפטי אחווה, משפטים שמחברים,
בין בני האדם ולא מנתקים בין בני האדם. אתם יכולים להסתכל משפטים בל ידעום הללויה, משפטים של בגס, שכל אלה נשענים על משפטי גויים, חוק האוטומני, חוק הבריטי, חוק האנגלי, חוק האינדיאני, הכל יש אצלם, חוץ מחוקי התורה, כמובן שחז ושלום שהם יזכירו מילה מהתורה. תסתכלו איך שזה נראה, כמו חוקי סדום ועמורה. אין שם לא צדק ולא חסד ולא משפט, כלום אין שם. הכל הפוך מהשכל. מה נותן לאדם, רבותיי, להגיע לשלמות במידות? כשאתה רואה את משפטי התורה, כשאתה לומד גמרא ואתה רואה, וואו, איך חכמינו אומרים לעשות? יו, איזה חוכמה, איזה מחשבה, איזה גישה, איזה שלום, איזה יופי. זה נותן לך להגיע לשלמות המידות. לשלמות המידות. וזה, רבותיי, על התורה. ומה זה העבודה? העבודה זה עבודת הקורבנות, כמובן. קורבנות, לכאורה זה הפך השכל. קורבן זה משהו שהוא לכאורה יהפוך אותי אולי לאכזר. אני לוקח בהמה, ראובן חטא, עשה איזה עוון של כשיש בו קראת, מביא על שיגתו חטאת. שוחטים את הבהמה בגללו. תגיד לי, הלו, אתה חטאת, שוחטים את הבהמה? שישחטו אותך, מה אתה רוצה ממנה? מה השם הכבש הזה מסכן? מה זה? איפה החמלה והרחמים פה בקורבן? רבותיי, כאן אנחנו צריכים לדעת שזה בניגוד לדעות של כל השוטים בעולם. יש לך ארגון תנו לחיות לחיות. ארגון, כל מיני ארגונים שהן חיות. אז הם אומרים, הרי ההלכה אומרת, בואו נלמד צד הלכות צער בעלי חיים. ההלכה אומרת, צער בעלי חיים דאורייתא. אסור צער בעלי חיים. למדנו את זה עם פרשת ככה גמרא מסכת קידושין מביאה, שלמדנו את זה, מסכת בבא מציעא סליחה, למדנו את זה עם פרקה ותאנה. שהתורה מזהירה להירחם על החמור שהוא טעון. אז אם צער בעלי חיים דאורייתא, אז נשאל שאלה, אני רוצה היום לעשות ניסויים על בעלי חיים כדי לתת מענה לבני האדם בחיסון כזה או בחיסון אחר, בבדיקה כזו או בבדיקה אחרת, כל מיני דברים שהרפואה צריכה להם. ודאי שלא יעשו ניסויים על בני האדם, עושים את זה על בעלי חיים, מותר או אסור? ודאי שמותר. כל הבריאה לא נבריאה אלא למען האדם עצמו. להתעלל סתם מבעלי חיים ודאי שאסור. להרוג בעל חיים, זה לא נקרא צער בעלי חיים. כך כתבו הפוסקים, זה מותר. כמובן, לא סתם. שהוא מזיק וכו'. סתם להרוג צער בעל חיים, זה ודאי אסור. ברכס בגדר של צער בעלי חיים. צער בעלי חיים זה צער. אבל שזה בא לטובת האדם, ודאי שכל הבריאה כולם שעובדת לאדם. תבוא לאותו אדם שאומר לך, שמע, צער בעלי חיים. מה צער בעלי חיים? יש ארגון שלהם, מרבה האירוניה, יש ארגון שלהם שקוראים לו צער בעלי חיים, ואין מישהו שעושה צער בעלי חיים יותר מהארגון הזה. היה פעם, אני לא אשכח שהייתי ילד, אני לא יודע אם אתם שמעתם על זה, אתם ודאי עוד לא הייתם, אני חושב, בעולם אפילו, זה היה לפני 30 שנה אולי, היה כל בוטק, יש שם את התוכנית הזאת עדיין בטלוויזיה, היה שם אחד רפי גינת קראו לו, אני לא יודע אם הוא עדיין חי, לא יודע מה איתו, אה? הוא עדיין? אחד יש לו זקן ככה, רפי גינת, כן? אז הוא פעם מביא בתוכנית שלו שבצער בעלי חיים, הרי מה הם עושים? הם אוספים כלבים מהרחוב. אני בתור ילד פעם הלכתי, קניתי מהם כלב מצער בעלי חיים, ירחם השם איך הוא היה נראה. מסכן, כמו בשואה, אותו דבר. והם אומרים לך מפורש, כאילו אנחנו אוספים את הכלבים, הם יקנו אותם במחיר סמלי, כמו היום 50 שקל כלב. קניתי מהם כלב בוקסר בזמנו, ילד, הייתי בעננים, וואה, מה עשיתי ממנו? סוס. אבל לא משנה. הם אומרים לך מפורש, שמע, אם כך כמה הם לא לוקחים אותך, אנחנו הורגים אותם. איך הורגים אותם בצער בעלי חיים? הם היו הורגים אותם עם רובי ניטים. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? ועל זה הביאו בכל בוטק להגיד, בוא נעשה צער בעלי חיים, הם עושים צער בעלי חיים יותר מכולם. כאילו, שם אתה יכול למצוא את הדברים הכי הפוכים בעולם. הוא קורא לעצמו בשם ארגון, שהשם שלו זה בדיוק להפך, קחו את השם כנסת. כנסת? לבית הנבחרים שלנו קוראים כנסת. אתם יודעים מה זה המילה כנסת ישראל? יש לכם מושג? איזה מילה קדושה זאת ולאן לקחו את זה? הכל הפוך. הכל הפוך. כל מעובד. לקחו מילה מכבי, שאם היא כמוך באה לי, משם הדביקו אותה על כדורגל, שזה, זה מה זה היוונים, זה בדיוק התייבנות, זה לא מכבי, זה בדיוק הפוך. בקיצור, הכל הפוך. שם הכל הפוך. רבותיי לדעת, כשאני לוקח משהו, ואני משתמש בו לצורך האדם, זה גם לימוד גדול. כי אתה נזר הבריאה. תדע להעריך את עצמך. הבהמה נולדה כאן בשבילך, שאתה תאכל אותה,
אתה תעלה אותה ממדרגת, היא באה בגלגול, היא עכשיו במדרגה של חי, אתה תעלה אותה למדרגת מדבר. אני מדבר ויעלה ויעלה. ככה זה, מענים אותו אחד אחרי השני. בא הקדוש ברוך הוא אומר, האדם חטא? בסדר. אני רחמה לכל מעשיי. אני הקדוש ברוך הוא רחמה לכל מעשיו. אני עושה לך כזה דבר, פילי פלאות. במקום שיהרגו אותך, יעשו את זה לבהמה. ועל ידך גם הבהמה תתעלה. שישחטו את הבהמה ויעשו קורבן, היא זוכה הבהמה הזאת להגיע למדרגה בזכות העבירה. תראו מה זה בזכות יהודי שעושה עבירה, תראו בר מינן. אפילו העבירה של יהודי לאן מביאה בהמה. מביאה אותה למדרגה הכי גדולה שבהמה יכולה לשאוף אליה. להגיע לעלות על מזבחו של הקדוש ברוך הוא. והאדם שרואה את זה, הוא רואה, וואו, איזה חמלה וחנינה מהבורא. תראה מה זה. אני חטאתי ותראה מה עושים לבהמה. אומר הרמב״ם, אדם שמביא קורבן ולא חושב שכל מה שעשו לבהמה יראוי להיעשות בו ואינו עושה תשובה, הקורבן שלו לא שווה כלום ועליו נאמר זבח רשעים תועבה. מביל. זאת אומרת שהמטרה של הקורבן היא להביא אותי לחשיבה. רבותיי, תדעו לכם, מידות לא באות בלי חשיבה. אדם שמורד בעצמו ומבין, בואי נה, אני גרוע מן הבהמה, מה שאני עושה בהמה לא הייתה עושה. ואני מביא, יש ספר שנקרא באר מים חיים על התורה. צדיק יסוד עולם גאון עצמו כותב ככה. מה זה העניין של קורבן? אדם כי יקריב מכם קורבן. אומר, אם אדם חטא במה מחטא, אז אומר, יש פה רמז. כאילו אדם בא לקריב ואומר, אתה יודע למה אני חטאתי? יש בי שני חלקים, יש בי חלק בהמי שזה הגוף, יש בי חלק של נשמה. מה צריך להיות? שהנשמה תשלוט על הגוף. כשאני חטאתי, מה קרה? הגוף השתלט על הבהמה, אז הנה אני מקריב את הבהמה, להראות שאני מהיום מקריב את הבהמה שבי אליך. זאת אומרת, רבותיי, שבתוך עבודת הקורבנות יש גם עבודת מידות. הרי הלב שלך נשבר, מי שמסתכל באמת יש לו לב טוב, כואב לו על הבהמה שנשחטת בגללו, בגלל המעשה שלו. תראה מה שקורה כאן. זה הראוי לעשות בי. הלב שלו נשבר, הוא פעם הבא כבר חושב יותר. בכל מעשה שהוא יעשה. תראו, כשבן אדם בא לשיעור מוסר ומתחזק, נכון שהוא שמע אפילו על נושא רק של כעס. תגידו לי, כשהוא יוצא מהשיעור, זה משפיע עליו רק בכעס? לא, זה משפיע עליו בכל... הוא מתעדן, הוא נהיה אחר. הוא משתדל גם בדברים אחרים, אפילו בתפילה, שבשיעור לא דיברו על תפילה בכלל. אבל עצם העובדה שהוא קיבל שיעור, זה כבר עשה ממנו מישהו אחר. התפילה שלו אחרת, הברכה שלו אחרת. למה? שמע דברי תורה, תדמי עכשיו שיהיה בריא רואי, השם ישמור אותו, לקח אותי לבית אבלים. אז דיברתי שם. אז כשיצאתי החוצה, זה קרה דרך הרב, הרב, תברך אותי, הרב, תברך אותי. פתאום ניגש אליי אחד בחוץ, העיר אומר לי, הרב, שווית אותי. ידעתי שאני לוקח אנשים בשבי. שווית אותי. תשמע, אין דברים כאלה, אתה לא מבין מה עשית לי. פעם אחת שמעתי אותך ושווית אותי. לא יכלתי להסיר עיניים. כל כולי. זה הופך בן אדם למישהו אחר. אמרתי לו, תשמע, חביבי, שוויתי אותך, זה לא המטרה. המטרה הזאת היא שתבוא עוד לשיעורים. תשמע, תשמע פעם אחת זה מצוין, אבל זה לא מחזיק מעמד. רבותיי, להבין, אנחנו בני האדם מושפעים ממראות. בין אם זה מראה טוב, משפיע לטוב, בין להפך חס ושלום מראה רע, משפיע לרע. תרצה או לא תרצה, אפילו שאתה חושב שזה לא עשה לך כלום, זה עשה משהו. אז תורה... ועבודת הקורבנות. עכשיו, בואו נלך לימינו. עבודה זה עבודה זה היום. אין לנו קורבנות. ונשלם אפרים שפתנו. איזה עבודה שבלב זוהי תפילה, או לעובדו בכל לבבכם. איך העבודה הזאת קשורה למידות? וואו. אבותיי, מי שיודע, מי שמתפלל 18 בכוונה רבה, הוא יוצא מהתפילה, הוא נהיה איש אחר. אתם יודעים, אמרו על החזון איש. שהוא אמר על עצמו, שהוא לא לומד מוסר. שאלו את הרב איך זה יכול להיות, כל גדולי עולם לומדים מוסר, כולם צועקים על המוסר, מה איתך? אמר להם, התפילת 18 שלי זה כמו מוסר, אני יוצא מתפילת 18 איש אחר. הוא היה מתפלל בכוונה פלא פלאות, איזה הרגע וכיסופים לשם ידוע. אז התפילה עצמה היא מקרבת את האדם לבורא, התפילה עצמה היא מחברת את האדם, היא מקשרת אותו עם מי שאמר והיה העולם. אז גם זה בונה לאדם מידות. גם זה בונה לאדם שלמות. אז זה דברים, רבותיי, שאם אנחנו נשים לב עליהם, נראה, שאל תחשוב שדווקא באמת עסק במידות עצמם, זה מה שעושה את העבודה. תדע לך, גם עסקך בתורה עובד לך על המידות. עסקך בתפילה, היום בימינו בעוונות שאין קורבנות, עושה עבודת מידות.
גמילות חסדים, זה ודאי. הרי שאדם גומל חסד, מה זה אומר? הרי בטבענו, אנחנו רבותינו נולדנו אגואיסטים. תרצו או לא תרצו, תראה את זה, איך רואים את זה? איך רואים שנולדנו אגואיסטים? רבותיי, בואו ניקח מישהו שנולד ילד קטן. ילד קטן מה הוא? הכי אגואיסט בעולם. הנה, הכל שלו. אפילו משהו שלו שלו, שלו. שלי, שלך, שלך שלי ושלי שלי. כמו סדום. זה ילד קטן. הוא לא מבין שום דבר אחר. מבחינתו, הכל העולם שלו. הוא נברא עם טבע, כי זה היה הטבע המחודש שבנו, כך כתב בעל הסולם, כך כתב בעל השם טוב, טבע המחודש שבאדם זה רק דבר אחד. הדבר היחידי שברא, כזה ברוך הוא יש מאין. הכל זה יש מי יש. מה הדבר היחידי שהשם ברא יש מאין? משהו שלא היה בבריאה, משהו שלא מצוי בו יתברך, רצון לקבל. כי לא אין רצון לקבל. כזה ברוך הוא חידש בבריאה משהו חדש, מה זה רצון לקבל? מה זה רצון לקבל? אגו. אני. זה התינוק. תראה אותו, זהו. גדלנו, נשארנו אותו דבר, רק לא נעים לנו להראות את זה, אנחנו מסתירים את זה. טבענו, אנחנו אגואיסטים. אני ואפסי עוד. מה העבודה שלי? שתדל לראות גם את השני. שתדל לוותר. שתדל להתחשב. שתדל להתייחס. בוא נע, שני עובר עליו משהו. מה עובר עליו? מה אכפת לי, מה אני? שתדל לבד, מה אני? יש לי כוח שלו. הוא אין לו מה לאכול. הוא קשה לו לעשות שבת. או קשה לו לגמור את החודש. הוא עצוב, הוא בר מן הנבל. מה, אני צריך לנחם אותו? מה זה, מה? ככה זה מתים. לא, לא. ניחום אבלים. הוא חולה, תתעניין בו. תבקר אותו. אמר רבי עקיבא, כל שאינו, כבר מסכת נדרים, כל שאינו מבקר את החולה, כל שאינו מבקר את החולה, אוי ואבוי, כאילו שופך דמים. למה? חולה שרואה שלא מבקרים אותו. הגמרא מסבירה שם הדברים שהחולה הזה שלא מבקרים אותו, אז ממילא בזמנה לא היה רצפה. היה חול. אז מי שראה פעם סוכת אבטיחים, ראיתם סוכות אבטיחים, נכון? זה היה ברחובות. הם יושנים שם כל הקיץ. אז סוכת אבטיחים יש אדמה. זה מעלה אבק. החולה נחנק. מה עושים? צריך להרביץ את האדמה. מה זה להרביץ? שופכים מים. ראיתם בסוכות אבטיחים, אז לפותחים צינור. מים, להרביץ את האדמה שלא יעלה אבק, כי זה עושה אוויר טוב. בא רבי עקיבא לאיזה חולה ביקר אותו, אמר, מה זה אבק? מה זה לכלוך? בא, טיפל בו והרביץ לפניו, אמר רבי עקיבא, כל שאינו מבקר את החולה כאילו שופך דמים. ביקור, יש הרבה לא מבינים מה זה ביקור חולים, ביקור זה קודם כל ביקורת, לראות יש לו משהו צריך, אין לו משהו צריך, הוא צריך תמיכה רגשית, הוא צריך תמיכה באוכל, הוא צמריך, לא משנה, זה נקרא ביקור. אנשים לא מבינים מה הפירוש המילה ביקור. ביקור זה מלשון ביקורת, לבדוק. היום בימינו, תגיד לי, הוא בבית חולים? זה נכון, אבל תדע לך. כשמבקרים חולה, הרבה אנשים, מה זה עושה? בבית חולים מתייחסים אליו אחרת. בוא נראה, איש חשוב, צריך כמה באים אליו. הרופאים פחדים, נותנים לו יותר. אם אף אחד לא בא אליו, זה שחרור אחי, לא מעניין אף אחד. לא מתייחסים אליו. והוא במבחינת עצמו, חולה, שאין לו רצון לחיות, אין לו מה שנקרא דרבון ועידוד, הוא מתייאש מהחיים שלו, וזה הולך ומוריד אותו. ביקור חולים. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, כן, קיימת לעולם הבא, כיבוד אב ואם. ביקור חולים. הכנסת אורחים. השכמת בית הכנסת. אהבת שלום בין אדם לחברו. מה לי ולהיכנס שמה? תכנס ביניהם. תנסה להשלים ביניהם, איש ואישה הרב, ובוא נראה אם אני יכול לעזור, לא יכול, אני אביא מישהו אחר. אני אדבר עם הרב, אני אדבר עם ההוא, אני אנסה. לא כמו איזה, אין מה לעשות. מה זה אין לי מה לעשות? תעשה מה שאתה יכול לעשות. בתלמוד תורה, יענה את כולם. זה צריכים לדעת, רבותיי. ברגע שלומדים תורה, אז יש באמת ערך לדברים הללו. בן אדם שאין לו תורה, יש ערכים כביכול לאנשים חילונים לבקר חולים. אבל זה יותר מינימוס. זה יותר מנימוס, מאי נעימות. תשמע, אנשים אומרים, לא נעים, חייבים ללכת אליו. הוא הולך כי לא נעים. מה אנחנו אומרים? מצווה, בוא נלך לבקר את החולה. מצווה, בוא נלך לעשות ניחום אבלים. מצווה, בוא נלך. מה זה מצווה? יש ציווי מהבורא. יש הלכות איך עושים את זה. מה רן אומר בשולחן ערוך, הלכות ביקור חולים, יש הלכות שלמות. לא ילך לבקר את החולה לא בבוקר ולא בלילה, אלא באמצע היום. למה? אם ילך בבוקר, בדרך כלל בבוקר החולה מרגיש יותר טוב. אז אדם יראה אותו, ואומר, מרן, תקשיבו טוב. עכשיו תקשיבו טוב, הלוואי שלא יכולים בעם ישראל. הלך לבקר את החולה ולא יתפלל עליו שיחלים,
לא קיים מצוות ביקור חולים. עיקר מצוות ביקור חולים שיתפלל עליו. כך כותב מרן. אז אומר מרן, אם ילך בבוקר, זה לא טוב. למה? בדרך כלל בבוקר החולה נראה טוב. מה הוא יגיד? הוא בסדר, הוא לא יתפלל עליו. בלילה המצב שלו מחמיר. יראה אותו בלילה, יגיד, רחמנא ליצלן, זה מת, זה מה יעזור תפילה? עבל על הזמן. תבוא באמצע היום שהוא באמצע. תראו מה זה. הלכה מתייחסת לכל נקודה, איך, מה, מו, מתי, למה, כמה. בא לבקר את החולה. אסור לשבת. למה? חולה מדובר שם, זה חולה שבר מינן שהוא חולה מסוכן. אסור לשבת, למה? כי שכינה, אסור לשבת למעלה מראשו של חולה. למה שכינה נמצאת למעלה מראשו? שנאמר, אלוהים יסעדנו על ארץ דבר, כל מי שקבע הפכת בחוליות. השכינה שם, אתה יושב כביכול, איפה ששכינה נמצאת, אסור לעמוד. פילי פלאות. איזה הלכות, איזה דינים, איזה כללים, איזה יופי. לא עשתה, מה שלומך, כך במבה נתראות. זה לא זה. רבותיי, בתורה יש לנו כל מצווה שמכלול. ביקור אבלים, ניחום אבלים. אז יש הלכות איך מנחמים ומתי מנחמים, ומותר לנחם בשבת, ומהי צורת הנחמה, והאם מותר לדבר בבית האבל, אסור לדבר. מה אומרת בית האבלים? אגרא דבתמיא שתיקותא, בא לבית האבלים, שתוק! השכר זה לסתום את הפה. מה כן לדבר, מה לא לדבר, מה... יואו, איזה דבר זה. אין נקודה שהתורה לא תופסת אותך משם. רבותיי, תדעו לכם. אני אומר לכם, זה צריך להיות יותר מעיוור כדי לא לראות כמה התורה שלנו יפה. יותר מעיוור. אבל עוד פעם, אין לנו טענות על אף אחד. כי הם גם לא עיוורים. פשוט לא יודעים. הם למדו הפוך. מסכנים, שולטים עליהם עריצים. עדת פריצים. שולטים עליהם ומשחירים להם את התורה, משחירים להם את המצוות. הנה, תראו את הבחירות האחרונות, עוד פעם אתה רואה כמה אנשים שכנים, למה הצביעו? אמרו, מרץ לא יעברו את אחוז החסימה, הלכו, עשו צעקת גיוולד ברחובות, צעקו, מה זה, זה, זה אחד מהסיעות של שנים, פתאום היא תימחק. אנשים הצביעו למרץ, 7 מנדטים, תמר גוז'נסקי, אנשים שונאי השם, שונאי תורה, שונאי יהודים, אוהבי מחבלים, זה לא להאמין! מה אתם חושבים שאנשים באמת מטומטמים? לא מטומטמים, הפכו אותם למשוגעים. נותנים להם לראות כל מיני שטויות, והמוח שלהם שטוף. מה, הם שומעים תורה? הם שומעים שיעורי תורה? הם שומעים זה? אם היו שומעים, רבותיי, אתם לא מאמינים, המדינה שלנו הייתה נפכת למדינה של בני האדם אחרים לגמרי. לאוהבי השם, אוהבי תורה, אוהבי אדם, אוהבי חסד. ויש מלא חסד. אבל הניכור הזה, המוזרות הזאת, המרחק הזה שנוצר, אם אנשים היו יודעים, אם בני האדם היו יודעים, אלה בחינוך, שהם לא יודעים מה זה חינוך בכלל, היו יודעים מה יש לתורה להציע בחינוך, מה יש לתורה להציע לנוער, איך להרים אותם מהשפטות, אתם לא מבינים. אני אגיד לכם את האמת, אני אגלה לכם את רחשי ליבי, אני, הלב שלי כואב. אני, יש לי בעיה, אני מאוד רחמן ומאוד כואב לי. הייתי באלעד וראיתי את הבחורים שמסתובבים שם, כך כאב לי, המצב שם השם יעזור, מלא בחורים צעירים ובחורים שהיו ישיבות מתרסקים לחתיכות נים גויים. אני כל כך חושב על זה ללכת ולפתוח שם שיעור באלעד, אין מישהו שעושה את זה. לעשות שם ככה איזה בומבה, לתת איזה פצצה ככה להרים את, להעיר את השטח. אני לא יודע איפה למצוא את הזמן הזה. לא יודע איפה למצוא את הזמן הזה, אבל בונו של עולם, תראה מה שנעשה. כמה אפשר להציל, זה חסד. אברהם אבינו נקרא איש החסד, ומה החסד שהוא עשה? אחד החסדים הגדולים ביותר שלקח אנשים נבערים מדעת, כמו שקוראים להם הרמב״ם, עוסקים בעבודה זרה, והכניס אותם תחת כנפי השכינה. אין לך חסד גדול מזה. יש חסד בעולם, רבותיי, יותר מלקחת אדם ולהוציא אותו מהטעות שלו. הוא חושב שהוא חי נכון והוא טעה כל החיים שלו. אני מעמיד אותו על דרך הישרה, אני רואה עיוור עכשיו הולך בדרך. אני רואה, הוא בדרך לא נכונה, הוא הולך ליפול לבור, ואני מכוון אותו. יש חסד יותר גדול מזה. לכן, אחים יקרים, בעלין סיקנה ובעלין חיתנה. בזה התחלנו, בזה אנחנו מסיימים, וזה אני אומר, רבותיי. אנחנו נמצאים בימים שצריך לדעת לנצל אותם. לנצל אותם לחסד, לאהבה, לנתינה, לאחוות רעים, לוויתור.
לא מחלוקות, תלמידי רבי עקיבא נפטרו מזה, עם כל גדולתם. אהבה, אחווה, שלום ורעות. ורבותיי, כאן זה הזמן להזכיר לכולם. זה בדיוק דבר בעיתו מה טוב. תראו את זה, ספר שכל כך חיכינו לו שנים. אני כל הזמן אומר לכם, חיכינו לו שנים, וברוך השם הוא קיים וחי ונושם. וחבל שיש יהודי אחד שאין לו את הספר הזה בבית. קוראים לו רעך כמוך. אני פונה לכולם שרואים אותי עכשיו דרך יוטיוב, מוטיוב, פוטיוב, לא יודע איך קוראים לזה. איפה שאתה רואה אותי, לא רק אתה, תעביר לאחרים. חיים יקרים, בשקל וחצי, בגרוש וחצי. אתה יכול לקנות ספר כזה לעצמך, אתה יכול לקנות 10 ספרים לזכות אחרים, אבל להגיד להם, זה בתנאי שאתה לומד בו. אותה אני אומר לכם, מי שיקח את הספר הזה ולימד עם אשתו חברותא כל לילה 5 דקות, הוא יבוא לפה וינשק אותי. הוא לא יסתפק בטלפון, יבוא וינשק אותי, יגיד לי, הרב, הצלת לי את החיים. אין לכם מושג כמה כאלה אמרו לי את זה. הרב, מאז שאני לומד את הספר הזה, השתנה לי הראש. אני מתייחס אחרת, לאנשים, לאשתי, למעביד שלי, קיבלתי ראש אחר. אותה הספר הזה רחק כמוך, אני אומר לכם, אני נתתי על, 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 על הנושא הזה את חלבי ודמי. ואני אומר לכם, כל הספרים, אבל הספר הזה, כל הספרים, אני אומר לכם, זרועות עולם. אתם יודעים מה? אני לא סיפרתי את זה אפילו. אפילו הבן שלי שמואל לא שמע את זה, שכחתי לספר לו. הנה, אני עכשיו איתכם. שבוע שעבר הייתי בבני ברק. הייתי משתי בסידורים בבני ברק, וישבתי בספסל, חיכיתי לה, ברחוב ברבי עקיבא. ניגש אליי בחור אחד, הרב זר? כן. אתה לא מאמין. אתה לא מי אתה? אומר לי, אני התחזקתי מהספר זרועות עולם. הוא אומר לי, אתה לא יודע מה הספר הזה עשה לי. ספר זה החזיר אותי בתשובה, ושינה לי את החשיבה, וסידר לי את הבית ביני לבין אשתי. אומר לי, הרב, אתה לא מבין, הגעתי לדרגת אמונה כזו גדולה, מספר לי, דבחור צעיר. אומר לי, אתה רואה, אני בלי אוטו. אומר, קניתי אוטו, הוא קנה אוטו חדש, עם ליסינג וגנבו לו אותו. הוא אומר לי, תאמין לי, אפילו לא היה לי צער, רקדתי, אמרתי, תודה לשם. הוא אומר לי, ונכון, היה לי הפסדים מכל הסיפור הזה, היה לי הפסד, אבל השתבח שם עולד. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, כל אחד, זה עובד הספרים. ספר זה עובד. ובפרט שמתמידים וקוראים בו כל יום, לא פעם מוציא אותו מהארון, אין לו מה לעשות כל הספר. התמדה, עוד דף ועוד דף לפי סדר. בתאי, כל הספרים חזקים מאוד, גם זרעך כמוך, גם שבי רפלו. וגם זרועות עולם. ואני אומר, רבותיי, דבר בעיתו מה טוב. עכשיו הזמן זה לספר הזה. להתמקד בזה. אנחנו מצאים בימים של ספירת העומר, ימים של מותם של תלמיד רבי עקיבא. נעשה את זה. שם השם נעשה ונצליח, ואני מברך את כל מי שיקח את הספר הזה, שהשם ייתן לו משלום תיבות תורה אחד, ייתן לו שלום אמיתי בביתו, ובכל מקום שילך, אתה שלום ואתך שלום, וכל אשר לך שלום, ובדי שאלה שיזכו את הרבים, ויקלו ויפיצו, שימו את זה בבית כנסת, יתרמו את זה לבית כנסת, שכל מי שיכנס יוכל ללמוד בזה, שרים ואשרי חלקם, נזכה כולנו לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ויצאו.